אהלן חבר'ה, וערב טוב לכל תושבי נס ציונה. אנחנו בחגיגות שנה לקפה קפה. בואו נראה מה הכינו לנו הערב. קפה זה גוד טיים! שיהיה להם בריאות, אושר, שיצליחו, שימשיכו ככה, ושיעלו הלאה, למעלה. מרוצה מהקפה שלהם? סוף הדרך היום, כל הכבוד להם. קודם כל המון מזל טוב לשותפים. מדהים מה שקורה כאן. מדהים מה שקורה כאן, לא? מדהים מה שקורה פה. אני חושב שלא היה הרבה זמן דבר כזה. אם היה דבר כזה אי פעם בנס ציונה, אנחנו אוהבים את כולם, ותודה שבאתם. וכמובן, תודה רבה לכל הלקוחות שהגיעו. קפה, take your time. שיהיה לנו מזל טוב, חוגגים שנה, הרבה הצלחה, שגשוג, ושנמשיך ככה כל הדרך. יש פה יחס מעולה, יש פה אוכל טעים. ומה את מאחלת לקפה ליום הולדת שנה? שימשיכו להצליח ושיהיו הרבה ערבים כאלה יפים ואחלה, שיהיה להם רק בהצלחה. היום יום הולדת, היום אף פעם לא שבתי יום הולדת למקום. הולדת לקפה, Take your time. עומרי? Take your time. קפה? Take your time. זהו, כן. זהו. מה אתה רוצה לאחל לסניף קפה? אני כמו שהחלתי להם כבר על הבמה עד 120, אני מאחל להם קודם כל שמחה בלב, אושר והרבה לקוחות טובים. קפה. Take your time. קפה, take your time. טוב, עומרי, אסף, אוהד, אני מת עליכם, אלעתי מתה עליכם, קודם כל כבני אדם, אחר כך כבעלי עסקים. קפה, take your time. קפה, take your time. בשמי, בשם אסף ואוהד ונועם. חבר'ה, תהנו, תבלו, בואו נפתח את הערב ככה כמו שצריך. הבחרנו לכם איזו הפתעה קטנה. אז קפה, שנה ועוד הרבה שנים. תעשו חיים, תהנו, תבלו.